נציב יום, רפואה שלמה ובריאות איתנה בכל האיברים והגידים לאמבט בת נגוס, השם יסיר ממנה כאבי בטן נוראים וחזקים שיש לה, במהרה אמן. תזכה לעבוד על מידת הגאווה, תזכה לזרע קודש, נחת מכל הילדים, יהיו צדיקים צנועים ויראי שמיים, שלום בית אמיתי ואיתן. השם יגאל את כל ישראל מהרה ברחמים, וישמור על כל הלוחמים, וכל החטופים יחזרו לשלום לביתם מהרה אמן. המוצא חמץ בפסח שלא נמכר לגוי בחול המועד, כגון אחד שלא סומך על המחירה, מבער את הכל, או אחד ששכח למכור את חמץ או חלק מהחמץ, או מי שקנה בטעות חמץ בפסח, או מי שקיבל בטעות חמץ בפסח, בכל אלה לא היו בכלל מחירת החמץ בערב פסח, והוא מצא את החמץ הזה שלא נמכר לגוי, והוא מצא אותו בחול המועד, חייב לבער אותו מיד. בלכתחילה יש לשרוף אותו, ואם יש לו עיכוב כלשהו לשרוף אותו, ישליך אותו לבית החסה וכיוצא בזה. המוצא חמץ בפסח אין די לפוסלו מאכילת כלב, אלא יש לבערו מן העולם. המוצא חמץ בחול המועד שנכלל במכירת החמץ לגוי, הוא מכר חמץ לגוי והוא מצא חמץ כזה בחול המועד שנמכר לגוי, צריך להכניס אותו למקום המכור אבל בלי לנגוע בו, אלא לדחוף אותו במקל. אם אי אפשר להכניסו מבלי להגביהו, אז יאמר תחילה בפיו איני רוצה לזכות בו בהגבהה זו, ויכניס אותו למקום המכור. זאת אומרת אין לו אפשרות לגרור אותו על ידי מתעתה או משהו כזה. אם הוא יגביע אותו הוא קונה אותו, אז הוא צריך להגיד בפירוש איני רוצה לזכות בהגבהה זו, כשאין לו ברירה הוא צריך להגביעו כדי להכניסו למקום המכור. מי שרוצה דווקא לשרוף את החמץ שנמצא, הוא מצא עכשיו את החמץ הזה שהוא בעצם מכר לגוי חוץ למקום. נגיד אחד מהילדים בא, הוציא אז עכשיו הוא רוצה לשרוף את החמץ הזה. נחלקו בזה הפוסקים. יש שסוברים שזה גזל גוי. הוא נכשל בגזל גוי, אתה מכרת לגוי זה שלו, מה אתה שורף את שלו? יש סוברים שמן הסתם אין הגוי מקפיד על זה. בלדעת הגריש, אלישיב והגרש ווזנר, זכר צדיקים לברכה, המוצא חמץ מכור שהוא מכר בחול המועד, מותר לו לשורפו. אמרנו זה גזל גוי, אז הוא אומר מותר לשורפו על מנת לשלם את דמיו לנוכרי. זאת אומרת אם הגוי בסוף יבוא וישלם לנו את הכסף על מה שהוא קנה, את כל החמץ שלנו, אנחנו נגיד לו שהיה משהו שיצא משם ואנחנו שרפנו אותו, בשווי שלו נגיד 10 שקלים, אז קח את 10 שקלים ואז אין גזל גוי. המוצא חמץ בביתו ביום טוב או בשבת צריך לכסות עליו כלי וכדומה, זהו, ואז הוא לא יבוא לאוכלו. אנחנו חוששים שהוא יבוא לאוכלו. המוצא חמץ ברשות הרבים לא יסלקו מרשות הרבים אלא ישאירנו במקומו, אל תיגע.
המוצא חמץ ברחוב במקום שמפריע לו, לא יכול ללכת. אין להגביהו כדי לסלקו, אמרנו כשמגביה זה נקרא קונה, אלא ידחוף אותו על ידי מקל וכדומה. חמץ בזמן שחייב בהשבתה, ייתכן שלא נוהג בו כלל איסור ביזוי אוכלים. אנחנו אומרים שאסור לבזות את האוכלים. אבל בזמן ההשבתה, תשביתו שעור מבתיכם, אז ייתכן שלא נוהג בו כלל ביזוי אוכלים, האיסור הזה. יפה. גמרנו את ההלכות לעניין הפסח. עכשיו לאחר הפסח, המחמירים שלא לאכול חמץ שעבר עליו הפסח, שנמכר לגוי, כי לא סומכים על כל המחירות שעושים בחנויות ובכל, מסיבות רבות, אז אלה שמחמירים לא לאכול חמץ שעבר על פסח שנמכר לגוי, אפילו שיש תעודה שמכרו וכו'. צריכים לדעת שלא ניתן לסמוך על מה שנתפס על המוצרים שנאפו לאחר הפסח. זה שכתוב, לא סומכים על זה. רוצה לדעת מתי נאפה מוצר או נעשה מוצר, צריך לבדוק תאריך הייצור הרשום על המוצר. יש בזה קוד שאנחנו מפרסמים אותו תמיד אחרי, ובכל מוצר כתוב תאריך הייצור. אז אתם יכולים למצוא לפעמים שגם כתוב נאפה לאחר הפסח עם תאריך ייצור מקודם, שזה חרטה ברטה. מה אנחנו עושים בחנות? קונים כמויות לפני הפסח, ואנחנו מוכרים כמו שאמרנו ב5 קניינים. מחירה גמורה עם מפתחות והכל כמו שההלכה אומרת על 100%, לא הערמה ולא כלום. ואז ממילא כשבאים לחנות יכולים לקנות בשקט, כי זה לא חמץ שעבר עליו הפסח, מהבחינה הזאת שאמרנו שיש חשש וכו' וכו'. כי אם אנחנו נקנה אחרי פסח מוצרים, אז לא תמיד יש את המוצרים. כי לא מספיקים לעשות, עד שמספיקים לעשות ועד שזה לוקח זמן, ויש כמה שמשקרים ופשוט מערבבים חדש עם ישן, נשאר להם סטוקים. מה הם יעשו עם הסטוקים? אז הם מחכים שאף אחד לא ישים לב, וכבר מתחילים לקנות ומחזירים את זה. אנחנו דואגים שיהיה הכל אצלנו כבר מראש. אחרי הפסח יש שממתינים מלקנות לחמים למיניהם, משום החמץ הדבוק בתנורים, במכונות ובכלים, וממתינים למחזור הראשון של האפייה. בירושלמי מבואר, עכשיו אנחנו מדברים על אסרו חג. יום אסרו חג נקרא ברי דמועדה, בן המועד. קדושתו נולדה ונמשכת מהמועד. ומקובל מהארי זיכרונו לחיי העולם הבא, שיום אחרי החג עדיין יש הערה של החג. לדעת המהריטץ קיימת מצווה לאכול בשר באסרו חג, מלבד החיוב להרבות בו באכילה ושתייה. אין דינים מיוחדים, אבל לובשים באסרו חג עדיין בגדי שבת, כמו בחול המועד. כי מי שלא לובש בגדים בחול המועד, בגדי שבת ביום טוב, אז הוא בכלל אלה שנאמר מה? המזלזל במועדים, אז אין לו חלק לעולם הבא. השם ירחם. וזה צריך ללבוש מלבושים של כבוד וכו' וכו'. ויש נמנעים באסרו חג במקח וממכר כשאינו דבר האבד, בשביל להראות שעדיין הערת החג נמצאת וכו'. תם ונשלם עניין הפסח והלקתו. זה היה מקבץ
לא מלא, אבל להתעוררויות. עכשיו אנחנו כבר מוכנים פחות או יותר. מי שלא זוכר את כל הדברים יכול לרענן על ידי קריאה או על ידי שמיעה. ובעזרת השם אנחנו מודים לשם שאנחנו מתקרבים כבר לחג החירות, שנוכל לצאת לחירות מהשעבוד הגשמי של יצר הרע, של העצלות, ולהיות זריזים בעבודת השם, כמו שהיה זריזות לקראת הפסח, בניקיונות, בבדיקות וכו'. ככה נמשיך מההערה הקדושה הזאת, כי המועד הזה הוא מועד שכולל את כל המועדים כולם. ואתם יודעים שזכירת יציאת מצרים היא גם מעידה על מעשה בראשית. מעשה בראשית אף אחד לא היה נוכח. אף אחד לא היה נוכח במעשה בראשית. אנחנו מאמינים באמונה שלמה בכל מה שכתוב בתורה. אבל ביציאת מצרים יש לנו הוכחה גמורה על מעשה בראשית. אפילו שלא היינו. כי הקדוש ברוך הוא עשה מעשה בראשית מחדש. פעמיים בראשית. פעם בלי עדים, ופעם אחת עם עדים. פשוט הוא שינה את הטבע ב10 המכות, בקריעת ים סוף. הוא הראה שהוא אדון העולם. כי אני השם בקרב הארץ. שינה את הטבע איך שהוא רוצה, אמר מפורש, זה אני הופך דם, צפרדע, קדמים, ערוב, אני עושה מה שאני רוצה, אני משנה את הטבע, מלמטה עד למעלה. אז אתה רואה שיש בעלים, אדון העולם, יכול לעשות בו מה שהוא רוצה, אז ברור שגם מה שהוא אמר שהוא עשה קודם לכן, דברים ברורים. אז לכן אומרים גם בשבת זכר ליציאת מצרים. מה פתאום אנחנו אומרים בקידוש זכר ליציאת מצרים? מה קשור לקידוש זכר? שבת בראשית זה שבת בראשית, למה אני צריך להגיד? אומר הזכירת יציאת מצרים זה מאמת לנו בוודאות גמורה את שבת בראשית, ושהשם ברא את העולם ב6 ימים, ב7 שבת. אז זה בחג החירות, זה חג חשוב מאוד, ואל תשכחו את עבדול כרים, להיזכר בכל הסיטואציות שהיו שם בליל הסדר. איי איי איי, זה אחרי שהם קלו ונגמרו. יהי רצון שבעזרת השם כך יחלו החמאסניקים והאיראנים בכל מבקשי רעתנו והבאים לכלותנו, השם ימגר אותם מן העולם במהרה בימינו לעינינו, אמן. אמן. הרי אני מודה לשם. הכל יודוך, בהכל ישבחוך, בהכל יאמרו, בהכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, בהכל ישבחוך, בהכל יאמרו, בהכל יאמרו, אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקור עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקור עונג שבת. עם מקדש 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 שמי שבת. עם מקדש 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 שמי שבת. תזכו למצוות. שבת שלום. שבת הגדול שלום. תהיו בריאים.